היוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום בדיוק אני חוגגת שנתיים בערוץ. וואו, שנתיים שמדי שבוע אני מעלה לכם מתכונים, והאמת שאני ממש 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 נהנית מזה, והכל זה בזכותכם, אז אני רוצה להגיד לכם תודה ענקית. אז שנה אזרחית חדשה בפתח, 2020, בעצם עשור חדש. וואו, אני מרגישה סקנה. חלק חוגגים את זה וחלק לא. אני בחרתי לחגוג כאן בבית עם החברים שלי והכנתי עוגיות כמעט 12 בלילה. עוגיות בצורת שעון שכשפותחים נופל מלא מלא סוכריות קונפטי בצבע זהב מנצנץ. כי ככה פותחים שנה אזרחית חדשה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נשים 200 גרם חמאה רכה או מחמאה ו-100 גרם אבקת סוכר. נערבל למרקם קרמי ונוסיף חלמון. נערבל לאיחוד ונוסיף כוס וחצי קמח. נמשיך לערבל מעט עד לקבלת פירורים גדולים. זה המרקם של הבצק. נעטוף בניילון נצמד ונכניס למקרר לרבע שעה. נרדד את הבצק על משטח מקומח ונקרוץ עיגולים. ובחלק מהעיגולים נקרוץ עיגול קטן יותר. נעביר למגש האפייה ונאפה בתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-10 דקות. ניקח שני עיגולים אטומים ואחד חלול. לקחתי צמקה והכנסתי לתוך שקית זילוף. הנחתי בכוס עם מים רותחים ולאחר דקה הצמקה נמס ואפשר להדביק את החלקים. לתוך השקע נכניס סוכריות קונפטי, אפשר גם ממרח, איזה ממרח שאתם אוהבים, ונסגור עם עוגיה נוספת. עם הצמקה נסרטט קודם כל מסגרת. ונכניס למקרר לדקה. נמלא את המרכז בצמקה לבן שהמסתי בדיוק באותה השיטה. אפשר למצוא צמקה בסופר או בחנויות המתמחות באפייה. בעזרת סוכריות פנינים מטליות אני מסמנת חלק מהמספרים וגם עם סוכריות שוקולד, כמובן שאתם יכולים להיות יצירתיים ולהשתמש במה שבא לכם. לאחר שהעוגיה יבשה אפשר לצייר בעזרת טוש אכיל או לזלף עם צמקה חום. השתמשתי באבקת זהב מנצנצת לסרטוט המסגרת. גם אותה תוכלו למצוא בחנויות אפייה. כל המתכון הכתוב והמלא נמצא בתיבת המידע. וטאדאם! עוגיית חצות מדליקה. תראו איזה דבר מושלם. לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות עם איזה יוטיובר הייתם רוצים שאני אעשה שיתוף פעולה. ונעבור למבחן הטעימה.